זאת אומרת, בשידור זה נמצא. לא רק שזה נכנס, זה נכנס הרבה. נכנס הרבה מאוד ל... טוב, ערב טוב למצטרפים מהבית. ברגע שזה... כשצרפו את זה לסידור, אז זה חלק מהתפילה. נכון, נכון. אבל ככה כל הסידור נרקם לאט לאט. כי בהתחלה בגרעין היה קצת, והוסיפו עוד משהו ועוד משהו ועוד משהו, זה היה תהליך, כפי שהסברנו. אבל אם אתה אומר שזה היה ספק, אז זה מעניין שזה נכנס לתוך התפילה בלי שום... התפילה, יש מצווה להתפלל. מה להגיד, חוץ מקריאת שמע ותפילת העמידה, כל השאר זה כל מיני דברים שהתווספו, חלקם בתקופות קדומות, חלקם בתקופות יותר מאוחרות. אבל תמיד אני אומר שאברהם אבינו והרמב״ם לא התפללו בדיוק מה שאנחנו אומרים. אז זה בהחלט משהו שהשתנה. וזה בהחלט משהו שכל פעם היה עוד מעטפת ועוד מעטפת. טוב, אנחנו בתהילים פרק צדיק ז'. הזכרנו בפעם הקודמת שיש לנו את ששת ימי המעשה ויום השבת, ויש שישה פרקים שאומרים בקבלת שבת, ובסוף איזה משהו לכבוד יום השבת עצמו, כאשר הרעיון אומר שאנחנו הולכים לקראת שבת, וכפי שהזכרנו גם פעם הקודמת, המקובלים שתקנו את זה, עשו ממש הליכה פיזית ביציאה לקראת השבת, והפתיח לכו נרננה להשם, לא היה רק פסוק, אלא היה פשוט הליכה, ויצאו מבית הכנסת החוצה, ויצאו היום מסתפקים בחלק מהדברים להסתובב כזה בואי בשלום ומסתובבים אחורה, אבל פעם פשוט יצאו ממש החוצה. הרעיון המרכזי של שבת בכלל זה יום שכולו שבת ומנוחה לחיי העולמים, כפי שאנחנו גם שרים באחת הזמירות, מעין עולם הבא, יום שבת מנוחה. כן? השבת נתפסת כיום של שלמות, יום של מעין חזון אחרית הימים, ובאיזשהו מקום, אחד הרעיונות המרכזיים של חזון אחרית הימים, זה של מלכות השם תתגלה בעולם. ערב טוב, ערב טוב. בבקשה, בואו. אז... אז שבאמת שמלכות השם מתגלית בעולם. הראינו בפעם הקודמת שכל מזמורי קבלת שבת, כל מזמורי קבלת שבת, הם מזמורים שיש בהם את הביטוי למלכותו של השם. כן, ראינו את העניין של גילוי מלכותו של השם. זה הולך לאורך סדרה של פרקים, שבהם הדבר הזה בא לידי ביטוי. ראינו בפרק צדיקי פסוק ג' מלך גדול, בפרק צדיק ו' בפסוק י' השם מלך, בפרק צדיק ז' בפסוק א' השם מלך, בפרק צדיק ח' הציעו לפני המלך השם פסוק ו', ובפרק צדיק ט' השם מלך בפסוק הראשון, ופעם נוספת עוז מלך, כן, בפסוק ד'. במילים אחרות אנחנו מוצאים את הרעיון המרכזי של מלוכת השם בעולם בא לידי ביטוי בשבת. ושבת היא באמת איזשהו ביטוי לכך ש... וגם כל עניין של איסור מלאכה בשבת, זה מעין ביטוי שאנחנו מקבלים את העובדה שביום השביעי הקדוש ברוך הוא שבת מן היצירה. וששת ימי המעשה הוא יום השביעי, הקדוש ברוך הוא שבת מן היצירה. גם אנחנו בעקבות זאת שובתים ולא יוצרים בשבת, ולכן זה ביטוי לכך שאנחנו מקבלים על עצמנו את מלכות השם בעולם. באמת הרעיון הזה של הזכרנו של מלכות השם בעולם בשבת, היא ביטוי ייחודי לתורה, כי כפי שהסברנו בפעם הקודמת, אין סיבה אטמוספרית או משהו בקוסמוס, שבאמת מחייב שבעה ימים של שבוע. יש זה נכון בחודש, שזה סיבוב של לבנה, זה נכון בשנה, סיבוב של השמש. אין שום היגיון קוסמי
במציאות של שבוע של 7 ימים, וגם הזכרנו שהיו כל מיני ניסיונות של, אני יודע, של צרפתים, של אנגלים, של רוסים, לעשות לוח עם מספר ימים אחר. אולי זה יצא יותר קומפקטי מבחינת תחשיבים, 5 ימים או שתי, היה רעיון לעשות 12 יום, כי בכלל כמו אנגלים שעושים תריסרים, הכל הולך בתריסרים, ב-12, לא ב-10. יש להם שיטה לא עשרונית, יש להם שיטה של 12. בסדר? אוקיי, לא אמרתי ש... לא, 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 אבל הרעיון הכללי של... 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 היה בדרום אמריקה, ביושבת המאיה וכאלה, גם הם ספרו 7 ימים. את יודעת מה? לא יכול להגיד את הדברים, לא בדקתי, לא בדוק, אבל זה באמת נושא מעניין. בכל אופן, אחת הדרכים למצוא זהות של שרידי זיקה ליהודים, את כל מיני שבטים נידחים. תראי, תחיל למשל, תחיל למשל את האתיופים, עכשיו זה חג הסיגד עוד. אבל כאילו הם הגיעו לארץ, אני מדברת על השבטים שהם מותקים באופן טוטלי. האתיופים היו מותקים עד ה-118, היו מותקים טוטלית. בסדר, אבל אם אנחנו יודעים שהאתיופים היו בגלות, אז הם יודעים שהיהודות דיברה על 7 ימים. אני מדברת על עמים שלא היו בכלל שהיהודות אומרת על 7 ימים. לא יודע להגיד, לא בדקתי את זה, לא יודע. ובכל אופן, בעולם הכללי, עובדה, בכל הלוחות בעולם, היום, למרות הניסיונות של הקומוניסטים ברוסיה ואחרים לעשות, שבוע של 7 ימים. והיום השביעי באמת מקבל איזה מעמד מיוחד, וההכרה בשבעת ימי הבריאה היא בעצם הכרה במלכותו של הקדוש ברוך הוא, שברא את העולם ויצר אותו, ואנחנו ששנו שומרים שבת, אנחנו בעצם מבטאים בכך את קבלת התובנה הזאת. בכלל כל הנושא של שיר של יום, שהזכרנו אותו, יום ראשון בשבת, שני בשבת, לא אומרים סתם, כן? זאת אומרת, הספירה היא לכבוד שבת, לקראת שבת. אז יש פה משהו שמוליך את העסק. לכן המלאכת השם שחוזרת על עצמה כמוטיב מרכזי בפרקים של קבלת שבת, בעצם בא לבטא את הרעיון, הנה אנחנו מקבלים שבת, ובזה שאנחנו מקבלים שבת, אנחנו בעצם מבטאים את המלאכתו של הקדוש ברוך הוא לעולם, שברא אותו ב7 ימים. וזה שאנחנו מונעים את עצמנו ממלאכה ביום השביעי, היא ביטוי לקבלת מלכותו של הקדוש ברוך הוא בעולם. אז זה בעצם הרעיון שמתחבא מאחורי המכנה המשותף של כל הפרקים האלה. גם ראינו שהפרקים האלו מביאים אותנו בזוויות שונות, תכף נראה, אם השם הולך בעולם, אז זה אומר בעברית קלה שכל הטבע מקבל אותו, יוצא לקראתו. כל הטבע, ובאמת רואים פה, באמת דיברנו על העצים, ועוד נחזה לדבר על זה בסוף הפרק הקודם, כן? דיברנו, יעלוס שדי וכל אשר בו. אז ירננו כל עצי יער. נראה את זה גם, את המוטיב הזה חוזר גם בפרקים שנקרא עוד בהמשך. באמת כל הטבע, כל הבריאה כולה מקבלת את מלכות השם, ויש פה גם ביטוי להתגלותו של הקדוש ברוך הוא בעולם. וכשהקדוש ברוך הוא יצר את העולם ומנהיג אותו, אז הוא מתגלה בו. ולכן באמת הפרק שנלמד עכשיו, פרק צדיק זין, יש בו ביטויים של התגלות השם. ויש בשבת או קבלת השבת ביטוי לאמונה שהקדוש ברוך הוא התגלה בעולם ויצר אותו והנהיג אותו. הוא מנהיג אותו. יש לנו בפרק צדיק זין פסוק א', השם הלך. כבר מההתחלה מתחילים עם המלאכתו של הקדוש ברוך הוא. תגיע לארץ. וזה אומר בעצם שכל הטבע, כל הבריאה, כל ההוויה, שמחה לקראת מלכותו של הקדוש ברוך הוא, ישמחו איים רבים. אפרופו מה ששאלת מה קורה בכל מיני מקומות נידחים, אז אני לא יודע, לא מתקתי בכולם, אבל עובדה שהעולם כולו, כולל במקומות נידחים, שפעם לא היו בדיוק ערס התרבות העולמית, יש שבוע של 7 ימים, כן? וכל ה... האם זה ביטוי למקומות רחוקים, למקומות שהם לא מחוברים כל כך לציוויליזציה, אפילו אולי, כולם כולם מקבלים את מלכותו. עכשיו יש פה ביטויים שמאפיינים את ההתגלות של הקדוש ברוך הוא. תראו, פסוק ב', ענן וערפל. אחר כך בפסוק ג', אש. אחר כך יש לנו בפסוק ד', ברקים. אנחנו זוכרים מתי היה אש, מעמד הר סיני, מעמד הר סיני, על אלה מאפיינים שדרך אגב חוזרים על עצמם גם
בשירת דבורה וגם בשירת דוד, שמזכירים כל מיני מאפיינים שקשורים בהתגלותו של הקדוש ברוך הוא. אז בעצם כשיש לנו פה את המאפיינים הללו, זאת בעצם אמירה עקיפה לכך שהקדוש ברוך הוא מתגלה בעולם. השם הולך ומתגלה בעולם כמלך ששולט וכולם מקבלים את מלכותו. כשהוא מתגלה, ענן וערפל סביביו. תפקיד הענן והערפל ליצור מיסוך. אנחנו יודעים שדברים רוממים מסתירים, מסתירים. היום עולם זה לא אופנתי, היום דווקא הכל גלוי לכל העמים. ובאמת פעם שרצו לעשות משהו, אז היו מכסים, ארון קודש, אז יש פרוכת שמכסים, גם ב, יש דברים שמבטאים חשיבות, מכסים אותם, מצניעים אותם, הם לא הולכים, אז ענן ורפל סביביו, צדק ומשפט מכון כיסו, מכון זה יסוד, מכונות, מכון זה יסוד, כן, אמת ויציב ונכון, נכון זה היציבות, והיסודות הם המכונות, ובאיזשהו מקום, היסודות של הכיסא, כיסא ביטוי של ההנהגה של המלך, מהם העקרונות שעל פיהם הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, צדק ומשפט. צדקה ומשפט, כבר אמרתי לכם, זה שני דברים שמשלימים זה את זה. צדקה זה לפנים משורת הדין, ומשפט זה משורת הדין. מלך במשפט יעמיד ארץ, זה בעצם תפקידו של המלך, ליצור חוקיות, ליצור סדר וכו', יש משפט, אבל אוי ובוי למשפט שמתנהל בעיניים עברות, והוא לא גם פתוח לכל מיני יוצאי דופן, כי שום משפט, שום חוק לא מצליח לנסח דברים באופן מוחלט. לכן צדק ומשפט, כתוב על אברהם אבינו, קראנו את זה לא מזמן, שהקדוש ברוך הוא בחר בו, שבגלל שהוא, כן, כתוב שם כי דעתיו למען אשר יצווה את בניו אחריו וזה דרך השם לעשות משפט וצדקה. זאת אומרת במשפט וצדקה הם באמת התמהיל הזה של עולם מתוקן ומלכותו של השם בשם מלך, כל העולם שמח כי הוא נוהג את העולם בתמהיל של משפט וצדקה. יש דברים זה לא משפט וצדקה, זה משמע כמו משפט וצדקה זה לפנים משורת הדין כאילו לוותר, וצדק זה לא צדקה. צדק זה צדק. תראי, צדק יכול להיות על פי המשפט, אבל גם משפט צריך להיות, לא ייקוב הדין את ההר. יש משהו שצריך, ברק, הנה, אפרופו בריאת העולם, שקדוש ברוך פרק א' בספר בראשית, הוא בשם אלוקים, נכון? למה דין? ואחר כך יש השם אלוקים, רעש קדום וחולו, שהעולם לא מתקיים במידת הדין, זה לפי מה את מידת הרחמים. אבל פה אין לי את מידת הרחמים. צדק, משפט. צדקה, אנחנו התרגלנו שזה כאילו אנחנו עושים טובה למישהו, אבל דווקא זה בא מהמושא צדק, שנותנת למישהו אותה מושא צדק בעולם. זה לא שאלה, אבל עדיין. לא כאילו, זה אותו דבר. זה לא, אז צדקה, צדקה זה לא צדק. דקה זה אדם מחויב בצורה אחרת, מזכר הרבה פעמים, תראו אצל דוד, מזכר שכמה פעמים, שהוא למשל זה בספר שמואל ב' בפרק ח', שמואל ב' פרק ח', כתוב שם את מלכות דוד, את ההנהגה של דוד, וכתוב מספיר, פרק ח' פסוק תדבר, שמואל ב' פרק ח' פסוק תדבר, וימלוך דוד על כל ישראל, והיא דוד עושה משפט וצדקה לכל עמו. עושה משפט וצדקה, עושה משפט, ואמרו, אחר כך הוא הולך אליהם, זה עמידה של חכמים, נכון, בסדר, אני אומר, אבל אני חושב, צדק, השאלה אם צדק וצדקה, זה אותו דבר או לא, זאת שאלה, זאת אימא שלך, אז אני עושה אחר כך. אבל יש מדרש על זה שדוד היה הולך אחרי שבן אדם היה... כן, זה מה שהיא אומרת. כן, זה היה מדרש. זה מסופר על כל מיני חכמים, תנאים שהיו עושים כך. בכל אופן, התמהיל הזה שדוד עושה משפט וצדקה לכל עמו, כי הוא מלך, וימלוך דוד על כל ישראל, ודוד עושה משפט וצדקה לכל עמו. ואת התמהיל הזה שהולך ביחד, הוא בעצם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, מקדים גם את הצדק למשפט. בבקשה? מקדים את הצדק למשפט. אוקיי, okay, אוקיי. Okay. כי באמת המשפט לא יכול להתנהל בלוגיקה קרה. הוא חייב להיות מראש מובנה
מתוך שיקול דעת אנושי, ולא באיזה מין ראייה עיוורת קשוחה, אלא באמת מתוך הסתכלות, קרא לה, אנושית. בכל אופן... מאיפה במושג גר צדק? שאלה טובה, זה לא מהתנ"ך, זה בחז"ל, כי אין גרים במובן הזה של תנ"ך, גר בתנ"ך זה מי שלא תושב, זאת אומרת מי שבא לגור פה באופן ארעי, והוא לא תושב. אבל אני חושב שזה בא מן הכיוון הזה, אדם שבא להתגייר לא על מנת להרוויח משהו, אלא הוא באמת בא לצורך הרעיון, ואכן הישרות של הגירות באה לידי ביטוי, לכן הוא גר צדק, הוא גר שבא מכוח חשיבה של ישרות, ולא מתוך כל מיני קומבינות להרוויח דברים. אז הוא היה אמור להיות גר ישר, גר צדק. תראה, כנראה שיש גר תושב ויש גר צדק, זה ההבדלים, זה האופוזיט שלו. אז הגר תושב זה באמת בהמשך של מישהו ש, איך אומרים היום, קיבל לגור בארץ תושבות, לא אזרחות, כן? יקבל למשהו כזה. טוב, בכל אופן הלאה, בוא נחזור לעניין שלנו. פסוק ד', הירו ברקף תבל, רעתה ותחל הארץ, ותחל משון חילו רעדה. יש מתקפת ברקים ורעמים, וואו, זה לפעמים יוצר ככה פחד, כן? בטח אם זה מי שהיה פעם במתקפת ברקים ככה רצינית מאוד ועם רעמים בחוץ, זה בהחלט מעורר חילו רעדה, ומפעם לפעם גם קורה שאנשים נפגעים מברק שהוא נופל נמוך, והיו כמה מקרים שאנשים היו בים חשופים, קרה לפני שנה, שנתיים, גם באשדוד איזה איש אחד, והיה בצפון איזה דייג אחד בדואי שנחטף. אז זה יש, באמת יוצר חילו רעדה, כל הארץ רועדת. כשהקדוש ברוך הוא מופיע, הרים כדונג נמסו מלפני השם, מלפני אדון כל הארץ. הדונג, שהוא עשוי בו מחלת חולת הדבש, כן, יש בו, בחום הוא נמס. אז זה באמת... הרים כדונג נמסו מלפני השם, כביכול כשהשם הוא מופיע עם הברקים, אז כביכול הטבע נמס לקראת הופעתו לפני האדון כל הארץ. והוא ממשיך הלאה לתאר את ההתרגשות של הבריאה, נוכח התגלותו של הקדוש ברוך הוא בעולם, הגידו השמיים צדקו, וראו כל העמים כבודו. עכשיו, איך השמיים אומרים את צדקו? זה כבר הזכרנו בפעם הקודמת, איך הטבע מדבר? יש לנו בפרק י' בתהילים, כן? השמיים מספרים כבוד אל ומעשה ידיו מגיד הרקיע. אין אומר ואין דברים בלי נשמע קולם. זה דבר שנעשה בעצם קיומם המופלא. אתה מסתכל על המרחבים האינסופיים הללו, אתה מתבונן בטבע העוצמתי הזה, אז הם מספרים ורומזים שהעוצמה הזאת לא נעשתה מעצמה, זה הקדוש ברוך הוא יצר אותה, ולכן כל הטבע מספר את השמיים מגידים, מספרים את כבוד אל, כן? והגידו שמיים צדקו, וראו כל העמים כבודו. כן? ברגע שהקדוש ברוך הוא מתגלה במלוא עוצמתו, אז כל האנושות נכנסת ככה לעמדת של עירת כבוד. יבושו כל עובדי פסל המתעללים באלילים. הנה זה בא, אלה שעובדי הפסלים, שלא שומרים שבת, שלא מכבדים את היותו של הקדוש ברוך הוא בורא עולם, ואת הנושא הזה של עבודת השם, אז כל עובדי הפסל שמתהללים באלילים שלהם, הם צריכים להסיק מסקנה בעקבות ההתגלות של הקדוש ברוך הוא, השתחוו לו כל אלוהים. כל אלוהים זה כוחות, כל האלילים, זה שם נרדף, שימו לב שהעובדי פסל, האלילים, המקבילה לאלוהים, כי אלוהים זה כוח, כן, יש לאל ידי, יש לי יכולת, כן, וזה ביטוי של עוצמה. אז כל הכוחות כולם צריכים להשתחוות ולכפוף קומתם לפני הקדוש ברוך הוא. ופה אנחנו מגיעים באמת בעקבות ההתגלות הזאת לעם ישראל. שמעה ותשמח ציון ותגלנה בנות יהודה למען משפטיך השם. אומות העולם, התגלותו של הקדוש ברוך הוא מביאה להם חילו רעדה, אבל בעם ישראל שהם עובדי השם, וכשהקדוש הוא מתגלה בעולם, הדבר הזה גורם לעם ישראל לשמוח, הם שומעים ושמחים שהנה הקדוש ברוך הוא מתגלה בעולם, והמלכות שלו תבוא לידי ביטוי, ותגל לבנות יהודה, כן, בנות יהודה זה ביטוי
לנשים ביהודה, בישראל, זה ביטוי שבדרך כלל היו במצבים של ניצחון, הנשים היו יוצאות, אם זה בשירת הים, אם זה בהזדמנות יוצאות לקראת המנצחים ורוקדים לפניהם, ואנחנו מכירים את זה, היכה שאול באלפיו ודוד ברבבותיו, ויצאו לקראתו אנשים ורקדו, יש הפוך, אל תגידו בגעת, אל תבשרו בחולצות אשקלון, פן תשמחנה בנות פלושתים, פן תעלוזנה בנות ערלים. שם זה הפוך, שעם ישראל סופג מפלה, ובנות הפלישתים יוצאות לקראת הגיבורים שלהם, אז אומרים, אל תפרסמו את הכישלון של צבא ישראל, כי אז זה יביא שמחה, ובנות פלישתים תצאנה לרקוד. לכלל זה היה שיר מאוד מפורסם, ככה כשהייתי ילד, אני לא יודע בדיוק ממתי זה יצא, אבל זה מה שקראנו שירי סוכנות, צנה, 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 בנות אורנה, במושבה. זה מה, עוברים חיילים, אז כולם אומרים, יאללה, אז הבנות שנמצאים, אז הם אומרים, בואו תיצאו, הגיעו החיילים, ויוצאים לקראתם, מכבדים אותם, אז זה פחות או יותר, נכון, נכון, אז שם זה לכבוד הקדוש ברוך הוא, שניצח את האויבים, כן? כל שירת הים, ושירת כל העם, ושירת אנשים, בהנהגתה של מרים, היא לכבודו של הקדוש ברוך הוא שהתגלה כגיבור מלחמה, כן? הם שרים לכבודו כי הוא היכה את הצבא המצרי שעמד להשמיד אותם. אבי של השושה, חשבתי ששרים על הצנע, שהיה בארץ. עכשיו בסדר, ברור. צנע, הם אומרים, זה מקביל הבנות תורנה, להורות, כן? הם נותנים הוראה, הם קוראות לכולם לצאת לקראת החיילים, שהגיעו למושבה. אני זוכר את זה כמו היום, זה כשאני הגעתי פרדס חנה, פרדס חנה זה היה ליד מחנה 80, מחנה 80 זה היה שנים, בסיס הטירונים של הנחל, ואני זוכר, כשהייתי ילד, זה היה גשם שוטף, הסתכלתי בחלון, וזה פלוגה או גדוד, הלכו חיילים בגשם, התחלתי לבכות ואמרתי להורים שלי, תראו, חיילים מסכנים בחוץ, הולכים בגשם כל כך, זה כמו היום את האירוע. אז היה הרבה שחיילים הלכו והסתובבו, אז באמת זה היה חג. אז היציאה של הנשים והבנות, זה בא להגיד לכבודו של הגיבור, הגיבור של המלך שמתגלה פה. כי אתה השם עליון על כל הארץ, מאוד נעלית על כל אלוהים. כן, כל האלוהיות, אתה נעלה מהם, אתה מרומה מהם יותר, כן? ופה באה הקריאה החשובה, שהיא בעצם הדבר הכי חשוב. כי אם השם הולך, הרי כל אלה אוהבי השם, כמו שאלה שמחים לקראת הופעתו, ועם ישראל, הרי זה מחייב אתכם להיות שלוחיו של הקדוש ברוך הוא בעולם, ליצור מלכות, את מלכות השם. מלכות השם זה עולם מתוקן, ולכן אוהבי השם סינור אה, שומר נפשות חסידיו, מיד רשעים יצילם. כן, אתם צריכים להיות הגורמים שירוממו את מלכות השם בעולם, שעניינה להרחיק את הרוע, להרחיק את הרשע, ואכן עם ישראל זוכה להשגחה מיוחדת של הקדוש ברוך הוא, אור זרוע לצדיק ולשרי לב שמחה. הביטוי אור זרוע לצדיק, הרבה פעמים האור הזה לא מתגלה מיד, שזורעים דברים, לא מיד הזרעים צומחים ומביאים את התוצרים. אז הביטוי של אור זרוע לצריק, דיינו שיש פה דברים שהם קיימים בפוטנציה. יש זריעה, יש טוב, שהרבה פעמים הוא לא מתגלה מיידית, אבל הוא יצמח. ולישרי לב ולצריקים תהיה שמחה, גם אם הרבה פעמים בשלב מסוים היא לא נראית לעין. כמו זרעים שהם חבויים באדמה, ויש איזו הרגשה ש... לא, מתי זה יבוא? אבל זה יבוא. כמו שברור לגמרי שמי שזורע, אז נכון, אפילו בהתחלה זה נהיה אפילו טראומטי עוד יותר. כי מה קורה לזרעים באדמה? הם נרכבים, מתפוררים, אבל מתחיל שם תהליך שהם יוצאים בסוף יותר מרוממים, יותר עוצמתיים. אז זה אור זרוע לצדיק, והאור הוא לצדיקים זרוע, הוא לא תמיד מופיע מיד, וישרי לב שמחים בביטחון שאכן, יקרה בסדר, ואכן הקריאה מסתיימת, שמחו צדיקים בהשם,
והודו לזכר קודשו. ובכן, שמחו במלכותו של הקדוש ברוך הוא, תשמחו בישועה שהוא יביא, וההתגלות של הקדוש ברוך הוא, כפי שתוארה בחלקו הראשון של הפרק, מובטח לה שהיא תביא בעקבותיה הרבה שמחה וטוב, ואנחנו צריכים להודות על הזכרתו, על קדושתו ועל רוממותו. זה הפרק הזה, פרק מאוד מתאים כפרק הכתרה של הקדוש ברוך הוא, ואם אנחנו בכניסת השבת שרים את הפרקים האלה, אנחנו בעצם מבקשים שכל הדברים ששבת מבטאת, אכן יהיו זרועים ויכנסו לתוך ההוויה של העולם, של האנושות, שבאיזשהו מקום הדבר הזה יהיה ניכר, ויהפוך להיות מזדריה למשהו שיצמח, ונראה את זה בהמשך בצורה מעניינת. זאת אומרת שהשבת משפיע על כל השבוע. כן. אין ספק בשביל זה, בכל מיני סיפורים ובדיחות על הצ'ולנט שעושים לא בשבת, כן, עשית הצ'ולנט, אז השאלה היא מה נותן את הטעם לצ'ולנט, התבלינים או השבת? העובדה שאם עושים צ'ולנט באמצע השבוע, זה לא בדיוק הטעם של הצ'ולנט בשבת. מי עושה צ'ולנט באמצע השבוע? לא, זה מה שנשאר משבת, הוא לא עושה במיוחד, זה מה שנשאר. יש כאלה שאוכלים כל השבוע מה שהתבישלנו ביום שישי, זה תוכנית העבודה במקום לבשל כל יום, אז מבשלים יותר ביום שישי, ואז כל השבוע אוכלים, זה בסדר. טוב, אז זה הצ'ולנט של אמצע השבוע. מוריי ורבותיי, הפרק הבא, פרק צדיק ח'. פרק צדיק ח' הוא במידה רבה בן דוד של הפרק צדיק וב וצדיק ח' הם חברים, בוא נראה רגע. כן, בוא נראה. כן, נכון? נכון, הפתיח, נכון? הפתיח, נכון. הפתיח, תראו צדיק וב. איך מתחיל צדיק וב? שירו להשם, שיר חדש, כן? לפני זה מסתיים, לפני השם קיבה לשפוט הארץ, לשפוט תבל בצדק, ועמים באמונתו פוסל במשרים, אבל גם פה פרק צדיק ח' מתחיל, מזמור שירו לשם שיר חשש, וזה מסתיים גם כן, לפני השם קיבה לשפוט הארץ, לשפוט תבל בצדק, ועמים במשרים. יש פה פתיח וסיומת דומים, והם אומרים, זה שני הפרקים האלה, הם ככה בני דודים, כמו ששני הפרקים האחרים, תכף נראה שהם גם כן קצת בני דודים. אז באיזשהו מקום הרעיון הוא אותו רעיון. דיברנו קודם על שירו להשם שיר חדש, כי נפלאות עשה. תודה רבה. אני כבר אומר מראש, כי אני יודע שזה יהיה אחרי האפצי. בכל אופן, זה פרפלקס מותנה. בכל אופן, פרק צדיק ח', מזמור שירו להשם שיר חדש, כי נפלאות עשה. כן, אז באמת הוא עושה לנו הרבה דברים מיוחדים. הושיע לו ימינו, עוזרו הקודשו. שמעתי אגב פעם שהוא שמסתכל על כל הפעמים שכתוב שיר, על כל השירים בתנ"ך. ועשה כל פעם. אני חייב להגיד לכם, זה משהו חשוב שתדעי להתייחס. שכל פעם שכתוב שיר חדש, זה בעצם שיר הגאולה. זאת אומרת, יש את שירת הים, והשיר החדש הבא שיהיה זה שיר הגאולה. כן, אז יש בכלל כל השירים, תמיד, שירת הים, שירת דבורה, שירת דוד, שירת האזינו, כרוכה בניצחון על אויבים. שירה בכלל פורצת, שאנשים כולם היו בסיטואציה של תחושת איום קיומי. עכשיו זה קורה, כשכולם שרים ביחד, ברמה ציבורית, לאומית, זה רק במלחמה. כי כשמישהו באופן פרטי, אני יודע, עבר איזו חוויה מטלטלת, מחלה חלילה, או תאונה חלילה, או משהו שהוא היה מאוים, אנשים קרובים אליו, זה לא משהו שכולם שותפים. מלחמה זו תחושה שכולם מרגישים מאוימים. כשעם ישראל היה בים סוף, אז האיום לא היה על מישהו ספציפי. כולם היו בסכנה. המצרים באו מאחור והתכוונו להרוג את כולם. זה לא שהם חיפשו להרוג רק את אלה שהיו בשוליים. והאיום היה כל הזמן. דרך אגב, גם עצם הכניסה לים, זה היה חם, היה מטלטלת. הים נפתח, אוקיי, הוא הסתגר פעם. השאלה אם הוא יסגר באמצע ככולנו בפנים, וזה יכול היה לקרות, זה אף אחד לא יפתח שלו, להיכנס לתוך הים הפקוע, ולהאמין שכל העם שהולך כל הלילה, כן? עד הבוקר ולפנות בוקר הים חוזר לאיתנו, ואחרי שכולם יחזרו ויעברו אותה, יחצו בשלום את כל הסיטואציה הזאת,
וואו, זאת אמונה גדולה. וכשזה עבר, אז זה וואו, זה וואו. היום אין לנו את הוואו הזה, כי אנחנו לא מרגישים שבאמת סיפור נגמר. אתה צריך לכתוב משהו. שירת הביטרים. כן. זה היה דיוק, זה היה, זה בעצם הכל. צריך יד השם. כן, כן. בקיצור, בוא נגיד ככה, ההלל שאנחנו אומרים בחנוכה הוא באמת סוג של זה הודיה. אני מסכים, תראי, לא תמיד, אולי שרו ולא נשארנו לדורות, אני לא יודע. אבל בכל אופן, השירות שיש לנו בתנך, כולם שניצלו מאיום צבאי. כולם שניצלו מאיום צבאי. אפילו שירת האזינו, זה שיר על האויבים שיקומו וירצו להשמיד אותנו. ואז, כן, ארני נוגעים עמו, כי דם עבדה ויקום, ונקם ישיב לצרם, וכיפר אדמתו עמו. כל השירה היא בעצם על האויבים שיקומו וירצו להשמיד אותנו. אמנם זה בא כביטוי של עונש, מה זה? גם לא מעט תוכחה על עם ישראל. נכון, זה עונש, אני אומר. זה פן של עונש על עם ישראל שסתה מן הדרך ויקניעו בזרים, בתואבות יחיסו, כן? אז עם נבל ולא חכם. יש שם תיאור שחט, שחט לא בעונב עונם, דור קש ופטלטול, על השם תגמלו זאת עם נבל ולא חכם. אז באמת יש שם ביקורת. אבל לא משנה כרגע, כל צרה, בין אם היא במרכאות מוצדקת או לא מוצדקת, היא עושה, מכניסה את כולה ללחץ, וכיוון שזה משהו ברמה הלאומית, אז הבקשה, או ההודעה לקדוש ברוך הוא על התשועה שבאה, היא שירה. אז באמת זאת שירה. אז שירו להשם שיר חדש, זה באמת משהו שקשור לגאולה, וכפי שאמרנו, יש גם אתגר לשיר שיר חדש, לא לשיר כל הזמן אותו דבר. אנחנו צריכים לצאת מהקיבוע, לא להיות מקובעים, גם בתפילה שלנו, גם בעשייה שלנו. אנחנו צריכים לעשות מהדברים שיר חדש, למצוא איזה פנים חדשות בסיטואציה, בתפילה. וכמו שכל יום אנחנו אוכלים, אבל לא דומה ארוחה שהכנו אתמול לארוחה שהכנו היום, מוצאים בטעמים שונים וצרכים שונים והרכב אחר. אז נכון שאנחנו מתפללים, מה זה? אליהם, אתם נמוך את השבת. גם אני אוכל כל בוקר סלט, אז מה? אבל יש טעם אחר כל בוקר לסלט. פעם עושים אותו פלפל צהוב, פעם פלפל ירוק, פעם עושים אותו, זה טעם אחר, מה? פעם הזיתים גדולים, פעם הם קטנים, זה מגוון. החוכמה היא באמת לראות. כן, אתה לא איזה מלפפונים נכנסת. בכל אופן, הרעיון המרכזי הוא שאנחנו באמת צריכים גם בשגרה לנסות לגלות גוונים חדשים. זה האתגר שלנו, וגם דברים שאנחנו עושים כל יום, לנסות למצוא את המייחד אותם, ולכן שירו להשם שיר חדש, כי נפלאות עשה. הקדוש ברוך הוא באמת עושה איתנו כל יום ישועות, והאמת היא, אפילו ברכות השחר שאנחנו רואים כל יום, פוקח עברים, מלביש ערומים, זוקף כפופים, אנחנו יודעים להודות על זה כשחלילה נתפס לנו משהו, ולא מצליחים להתיישר בבוקר. אבל זה לא מובן אליו שאנחנו נקום והכל יהיה בסדר. לכן, אנחנו לא צריכים להתלחס לדברים הללו כמובנים עליהם, וזה חלק מנפלאותיו של הקדוש ברוך הוא, גם אם הם מתנהלים בדרך הטבע. וצריך לדעת להוקיר ולשיר שיר חדש על כל דברים הללו. הושיע לו ימינו או זרוע קודשו. ימין של הקדוש ברוך הוא, או הזרוע הימנית, היא הכוח המבצע. כי תמיד יד ימין היא הכוח המבצע. הפעילות, הפעלתנות, ובכן הקדוש ברוך הוא כביכול פועל ועושה, ביד ימין הוא עושה פעילות נמרצת, עוצמתית, כן? ואכן, הישועות שהוא מביא לעולם, בהנהגת העולם, הושיע השם ישועתו, לעיני הגויים גילה צדקתו. ובכן, הקדוש ברוך הוא, בהנהגתו את העולם, לאורך ימי השבוע, גם בשגרה היומיומית, הוא בעצם צריך לראות את העובדה, שזאת ישועה גדולה, שהקדוש ברוך הוא נותן לעולם נפשי להתקיים, שהכל עובד, שהכל מתקתק,
וזה נעשה לעיני האנושות כולה. לא כולם מצליחים להבחין ולראות את הישועה שיש בעשייה האלוקית הזאת, אבל הוא מגלה את הנהגתו הצודקת, הרוחה שיש, זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל. ושוב, הדגש הוא, לעם ישראל יש יחס מיוחד בהנהגה האלוקית של הקדוש ברוך הוא. והברית שהוא קראת עם אבותינו, והברית שהוא קראת עם עם ישראל לדורותיו, הרי החסד והאמונה, אמונה זה משהו שאמת מתמשכת, כן? שיש לו יחס מיוחד לעם ישראל, וראו כל אפסי ארץ את ישועת אלוהינו. כל אפסי ארץ זה גם קצוות העולם, מקום שהקצה מגיע, מתאפס, אפס, הקצה הרחוק, כל אלה כולם רואים את ישועתו של הקדוש ברוך הוא. בבקשה? בבקשה? בדרך כלל זה ביטוי לקצות העולם, שהכל, איך אומרים, מתאפס בסוף, כן? זה לא אפסים במובן של אנשים שהם לא סופרים אותם, אלא במובן זה שהם קצות העולם, כן? כולם רואים את ישועת אלוהינו. האמת היא שהיא כזאת. עובדה היא אחת, שקוראים דברים כאן אצלנו, זה נושא שדנים בו בכל העולם. תראו, יש סינים, יש, לא יודע, כל, אמרתי מיליארד ורבע, עכשיו כבר יש יותר, יש עוד 100,000, עד שגמרתי להגיד מיליארד ורבע. יש להם, לא מתעסקים איתם ככה, קוראים שם דברים נוראים. בסין יש שם מחנות שהם מחזיקים כל מיני דברים, הם קוצרים איברים, הם עושים דברים מזעזעים. הם קוראים שם דברים מזעזעים. יש שם דברים קשים ביותר, אבל אף אחד לא מצפצף. זה לא מעניין את אף אחד. יש בסודן, יש באפריקה, בדרום מזרח אסיה, יש מלחמות עקובות מדם, אכזריות, אבל הזמן זה לא מעניין את אף אחד. בארץ מתחיל משהו לקרות, מיד זה בראש החדשות. מצאו את שני הפושעים שבגללם העולם גרוע, גלנט ונתניהו, הוצא אליהם צבא מהאוצר. לכל הרשעים במזרח התיכון, שתפו לגלות את ישראל, עוד משהו ועוד משהו, ועושה מהלב שהרמקול פתוח, ואמרה מה, לא עוד עבלות בעולם, רק ישראל, ואז אמרו איך מדברת, וזה ביבי אמר לי, מפטרו אותך, אנחנו מקבלים אותך בישראל. היא הוציאה את זה כאילו, אמרה, לא יכול להיות. הכל תקין בעולם, רק ישראל, רק ישראל. זה פשוט מטורף לגמרי, וזה צועק לשמיים. לכן אני אומר, באיזשהו מקום, ההתבוננות במה שקורה כאן, בארץ, ביוחד בירושלים. עדיין תעשה משהו באילת, לא כזה קריטי. תנסה לגעת במשהו בירושלים, תזיז שם, אני יודע, איזה אבן, תזיז שם, תקנה. לא, אם ערבי יעשה משהו, זה לא בעיה. אם יהודי יקנה בית בעיר העתיקה, וואו, השם ירחם. מי שרוצה לבנות בית בחברון, לא יודע מה, כל מיני דברים, זה מיד כותרות. אז באמת זה דבר פשוט מטורף. באמת, אז במילים אחרות, אנחנו רואים שמה שקורה עם עם ישראל, והנהגת הפרש של הקדוש ברוך הוא של עם ישראל, אנחנו פה כך פשוט מקבלים את הדברים האלה כמובנים מעליהם. היום עכשיו מתחילים קצת לפטפט ולהגיד דברים שלא צריך היה להגיד אותם, אבל כבר אומרים אותם. חיל האוויר הגיע בפעילות הנמרצת בשנה פלוס האחרונים, לקצה הגבול. יש, כל אחד יודע שמחשב או אוטו, יש לו שעות מנוע, מכונת כביסה, כן? יש לה X שעות. גם מטוס הוא לא אינסופי. עשו אותם, עבדו איתם אובר. שעות מנוע, כל מיני טנקים, יש גבול. ובאיזשהו מקום שחטו אותם את כל הדברים האלה עד הטיפה האחרונה. עכשיו צריך לעשות חלפים, להחליף חלקים, צריך להביא חימוש. זה נגמר, למחסנים נגמרו, השתמשו בכמויות אדירות, והאמריקאים רצו לחנוק אותנו, ביידן החבר שלנו, כן, ועכשיו הוא הבטיח, ובידי אמר את זה, אם תעשה הסכם, עכשיו תשחרר. היה, יש לנו הרי את הדיניינים, שאנחנו מוצאים אותם בהתחלה, קנו, אני יודע, שם איזה 200 דיניינים, לא יודע איפה, שילמו, לא נתנו, עשו אמבגו, לא נתנו להוציא אותם. הסבירו לו, זה פיקוח נפש, זה לא הולך להרוס, כי אתם עם זה הורסים את הבתים של הערבים. לא, אנחנו עם זה פותחים את הצירים שהמוקשים והמטענים שמתמינים לנו, לא התפוצצו על החיילים. לא, זה פשוט, אז אני אומר, הדברים הללו הם דברים שאתה מבין פתאום שיש פה משהו אחר.
באמת, זה ניסים עצומים, איך כל אותם מתקפות מסיביות, שכל הטילים פגעו, או שהם פספסו, או שפגעו במיירטים, או ירטו את מה שירטו, הרי ירו עלינו כמויות אדירות של, של, של דברים, ובאמת זה היה מאמץ לוגיסטי בלתי רגיל. וזה שזה הצליח, וואו, זה באמת משהו לא רגיל. ולכן, הריעו להשם כל הארץ, פיצחו ורננו וזמרו. אז אמרו להשם בכינור, בכינור וכל זמרה. כן, אמרנו שזמרה היא גם בנגינה וגם בקולות, בשירה, כן? בחצוצרות וכל שופר. אז יש לכם פה את הכינור, את החצוצרה ואת השופר. השופר הוא גם כלי נגינה, חלק מתזמורת, אבל הוא גם כלי שמבטא המלכה. תמיד שהמליכו מלכים בהמלכה, הוא בסופר. כיבה של הפדר הסופר. אז לא רק הוא מיידע אותך, תדעי לך, תדעי אחר כך כמה פעמים, היא תלפנה, תדעי להרגיע אותך. בכל אופן, בחצוצרות וכל שופר, הריעו לפני המלך השם. ובכן, באמת, עם כל הריעו זה לשון תרועה, כן, שאתה עושה בשופר, תרועה. הריעו להריע בשופר, כן? ירעם הים ומלואו, תבל ויושבה. הים רועם. מה פירוש רועם? מי שעמד פעם ליד ים ושמע את הגלים, שכל הזמן רועשים ומתנפצים, זה גם כוח עצום. אבל היו כל מיני רעיונות איך לנצל את האנרגיה הזאת בשביל להפיק חשמל. עוד לא מצאו את הטכניקה היעילה והזולה לעשות. כי זה כל הזמן יש גלים. למצוא איזה טורבינה, שתפעיל את העסק מהגלים, ולעשות חשמל. זה לא יותר, לא פחות טוב מאשר איזה מפל מים, שתמיד השתמשו בזה להפעלת תחנות קמח, או הפקת חשמל הידרו-אלקטרית מהמים שהיו עושים. זאת אומרת, גם הים, הים רועש, הים מבטא עוצמות, הים מבטא גם מרחבים עצומים, אינסופיים, כן? וכל המרחב הגדול, תשבל ויושבה. כולם כולם רועשים ונרגשים למלכות השם, נהרות עמך וכף, יחד הרים ירנו, כביכול הנהר, נהרות שזורמים, כביכול מוחים כפיים, כי הרעש שהם משמיעים, או הערים ששרים, אם זה השריקות של הרוח שעוברת שם, במילים אחרות, כל אלה ביטוי של הטבע, שהוא שר ומתרגש נוכח הופעתו של הקדוש ברוך הוא, לפני השם קיבה, לשפוט הארץ. לשפוט תבל בצדק גם במשרים. לשפוט במובן לא לעשות משפט, אלא להנהיג, להנהיג את הארץ, כדי שיש למישהו מגיע. השופטים הם, הם מנהיגים, כן? והשופט, כן? הוא מנהיג, והוא קובע את הכללים, כן? יש לנו כמה וכמה פעמים שהביטוי לשפוט זה לשון הנהגה. למשל, תראו בספר שופטים, כן, אבל יש מקום שיכול להגיד שזה אולי שופטים באמת שעשו בית משפט, ודבורה באמת הייתה כזאת שבאו אליה למשפט, אבל בדרך כלל יש מקום ש... כן, אבל שם יש מקרה מיוחד שאי אפשר להתבלבל, שהנושא הוא לשון הנהגה ולא של שפיטה. בספר שופטים בפרק י' ג' אנחנו מוצאים שם את הסיפור של מנוח, ספר שופטים, פרק י' ג', מנוח ואשתו, שנגלה מלאך השם, ונגלה על האישה, והוא אומר לה שיוולד לבן, וכו' וכו'. אז תראו בפרק י' ג', בפסוק י' ב', כן? פרק, ספר שופטים, פרק י' ג', פסוק י' ב'. וכשהוא בא לדבר עם המלאך, שהוא מתגלה שם, כן? וכראי בפעם ראשונה הוא הופיע רק לאישה, ומנוח אמר אני רוצה שהוא יבוא עוד פעם, אני רוצה לשמוע את זה, איך אומרים אישית, לא בתיווך. וכשהוא פוגשים את המלאך בפרק י' ג' פסוק י' ב' בשופטים, ואומר מנוח, אתה יבוא דבריך, בוא תגיד לנו עוד פעם מה שאתה רוצה להגיד, מה יהיה משפט הנער ומעשהו. מה זה משפט הנער? מה עושים לו משפט? מה, הוא עוד לא נולד, למי עושים פה משפט? כן? משפט זה לשון הנהגה, איך הוא צריך להתנהג, והוא אמר שהוא צריך מה לעשות, לא לאמא, וגם אחר כך הילד שיוולד, להיות נזיר, נכון?
אז באיזשהו מקום, תגיד לנו עוד פעם את הכללים, את כללי ההתנהגות, אז משפט זה ההתנהגות, ההנהגה, ולכן השופטים הם מנהיגים, הם באים להניג, וגם פה, לפני השם כי בא לשפוט הארץ, הוא בא להניג, לא לעשות משפט, כי אנשים לא יכולים לסמוך שהוא בא לעשות משפט, אלא שהוא בא להניג אותנו, לשפוט תבל בצדק ועמים במישרים. הוא שופט את העולם בצדק, ושוב אני מזכיר לכם, תבל זה כלל העולם, כדור הארץ, כל הגיאוגרפיה. אין עולם במקרא במובן של תבל, בעברית, בשפה המקראית, עולם במקרא זה זמן, משהו לנצח, לעולמי עולמים. עולם זה בזמן. אין שום מקום בתנך שנזכר עולם, שיש לו משמעות של כדור הארץ, של התבל. כשרוצים להגיד כדור הארץ, אומרים תבל. אין עולם, עולם זה זמן, זמן נצחי, זמן אינסופי. ובאמת, תמיד יש עולם, תסתכלו בתנך, כל זה, לכן כשרוצים להגיד את כדור הארץ, מדברים על התבל, ישפוט תבל בצדק, ועמים שהם יושבי התבל במישרים. מישרים זה יושר. דיינו, הקדוש ברוך הוא יעניג את כולם, ישפוט אותם, יעניג אותם בצדק וביושר, ולכן שמחים על המלכות הזאת של הקדוש ברוך הוא, שהיא מלכות שמביאה אותנו לכלל מציאות מתוקנת, לכלל מציאות שלמה, ולכן כולם שמחים, כולם רוצים הנהגה טובה, הנהגה צודקת, הנהגה ישרה, ולכן באמת העולם שמח במלכותו של הקדוש ברוך הוא. באמת שוב, שבת זה לקראת חזון הגאולה השלמה, ובעקבות הנושא הזה, הרי גם ממליכים אותו ומצפים למלכותו שתביא לעולם, עולם מתוקן, עולם של יושר, עולם של שמחה, וזה פחות או יותר באמת המוטיב המרכזי שחורז את כל הפרקים של קבלת שבת. לכן לא פלא שבאמת גם את קבלת שבת תמיד שרים, שרים. וזאת אומרת, זה אירוע שככה, ככה, מישהו כבר אמר לי פעם שאתה תפילה, אתה רוצה להביא אנשים חילונים, משהו שככה יראו חוויה של קהילה שמתפללת ככה ברוממות, קבלת שבת. זה ששרים ביחד, שיש שירה ככה עוצמתית, ובאמת בשנים האחרונות במיוחד, הרבה בזכותו של קרלבך, בן ספיק, כן, אפשר לקחת את הזכויות הללו, אז הוא באמת היה איזה אוף מוזר בהתחלה, אבל זה כבש את הלב. היום באמת יש הרבה מאוד אנשים שעוסקים בגינה, ביצירה, ובשתם של כל מיני עניינים של פרקי תהילים, וכולי, באמת יש דברים יפהפיים, אז באמת יש פה את הנושא הזה של השמחה, השמחה מתפרצת לקראת הופעתו של הקדוש ברוך הוא בעולם, נכון שזה לא, א', זה קורה כל הזמן, אבל מדברים פה על היום שכולו שבת ומנוחה לחיי העולמים, וכל שבת זה מעין עולם הבא, אנחנו פה בעצם מבטאים בקבלת שבת את הציפייה הגדולה להתגלותו של הקדוש ברוך הוא ומלכותו בעולם. אז זה הרציונל של קבלת שבת. זה באמת מסביר את כל הדין. לא פלא שזה יצא מצפת. צפת המקובלים שהגיעו לארץ, הרי מה קרה במאה ה-16? איך היה כל הסיפור של צפת? הסיפור של גירוש ספרד. הרי ב-1492 היה גירוש ספרד. חלק מהמגורשים עברו למדינות אחרות, עברו לאנגליה, עברו לכל מיני מקומות, התפזרו. חלק באו לארץ, ובאיזשהו מקום ראו בעניין הזה איזה מין סימן לגאולה. באמת, בצפת התפתח משהו שהיה ייחודי, שלא היה קודם, גם במובן של המרכז הרוחני. היה לכם שם את רבי יוסף קארו, שהוא היה באמת מי שיסר את השולחן ערוך, שהיה הפך להיות ספר יסודי לפסק לכל קהילות ישראל. להתקבל, זה משהו לא שגרתי. זה בכלל, שכולם יקבלו את זה, וואו, זה לא היה כל כך קיים. בטח שלתל אביב, לא? תמיד יש ויכוחים. אז באמת, באמת בזכות הרמה שרבי משה איש תכניס, הוא פרס את המפה, כפי שקוראים לזה, על השולחן, והוא עשה את הערות שלו, אז עם זה, זה... הוא לא אמר לא לקבל את זה, ולא הציב ספר אלטרנטיבי, הוא
נתן את התוספות שלו עם הערות של מה שקוראים אצל האשכנזים, ובכך הוא אומר, הספר הבסיסי יהיה של רבי יוסף קארו. אני מוסיף כמה הערות כדי שגם האשכנזים לא תהיה להם בעיה להסתדר עם זה, אבל הספר נשאר. אז זה רבי יוסף קארו שבאמת עשה עבודה עצומה. היה גם המרכז הגדול של המקובלים, הארי. הארי וכל התלמידים שלו, אם זה רבי משה קורדובירו, ואם זה, באמת היה שם חבורה שלמה שהייתה, הייתה בצפת, וגם היה רבי יעקב, מה זה? זאת שאלה מעניינת, מה הביא אותם דווקא לצפת? אתה יכולה להסביר את זה גם כן משהו שקשור לנסיבות של השלטון באותה עת, שאפשר את העניין הזה, ספרים זה משהו טכני, אבל זה לא בא לסתור את העובדה שצפת עם הגליל, בכלל אמרו שהמשיח יבוא מהגליל, ויש על זה כל מיני מדרשים. מה זה? הראשונות שלנו פה. אני הלכתי לצפות בחלון מאוד. עכשיו לא רואים כבר, זה מוצדר. מסתיר, מסתיר. רואים דברים יפים, רואים בתים. זה התורת הגאולה. גם את לא רואה את החמור של המשיח, אבל תורת הגאולה. ואת רואה הרבה בתים של יהודים, זה היה גאולה. תמיד אומרים לי, תמיד אמרו לי, תראה, אלה בונים, אם יסתירו לי את הנוף. אמרתי, מה יסתירו לך? אמרתי, יבנו בתים. אמרתי, זה אתה, אתה רואה את הנוף האמיתי, זה בתים של יהודים, איזה יופי, זה אתה רואה את הגאולה. קודם לא ראית, אתה חשבתי להם בתים מלאים עם יהודים, וואו, איזה יופי. אז זהו, אז זה באמת חלק מהעסק. אז באמת צפת, והיה גם עוד משהו שהיה מרכיב. שהקדוש ברוך הוא לוקח במלחייה, מפזר אנשים שהם קצת קוקוים כאלה, נשמח לו הרבה. כל המשרד. כן, יש על זה כל מיני, זה כבר הבדיחות וכו'. בכל אופן, הגורם השלישי האמיתי שהיה שם, היה רבי יעקב בעירב. רבי יעקב בעירב זה היה ידם חשוב אחר, שרצה לחדש את הסנהדרין. והוא פעל בנושא הזה. תראו לכם בו זמנית, באותה תקופה, שלושתם היו באותה תקופה בצפת, אז גם ענק תורת הסוד, גם ההלכה, וגם חידוש הסנהדרין. וואו, עכשיו, מה שעוד קרה בצפת, וגם בצפריה, פחות או יותר במקביל, בנו תשתית של בתי חרושת, ובנו תשתית של התחלה של יצירה, לא רק לחיות על הקצבאות שאספו, שנוררים, כל מיני מקומות בעולם, יצרו חקלאות, יצרו כל מיני מפעלים, בנו, בקיצור, אם תרצו, זו הייתה באמת איזושהי מהפכה מאוד מאוד משמעותית בקטע הזה, והייתה תקווה גדולה שהנה מתחיל פה משהו חדש. לכן לא פלא, שדווקא מצפת יצאה בשורה, כי הייתה אווירה של וואו, המשיח בפתח. איזה משהו מאוד מאוד עוצמתי. האמת היא, שילו זכינו, והדברים היו מתרוממים. אבל הבעיה שכרגיל היהודים המשיכו ללכת לכל מיני מקומות אחרים, והכוחות, כמות האנשים שהייתה בצפת ובגליל, הייתה מזערית בסופו של דבר. הם היו, תראו לעצמכם, הם לא היו יותר או פחות מאלה שהיו פה בעלייה הראשונה, או הבילויים, כמות לא הייתה, חושבים הבילויים, כמה היו? היו כמה מאות, כמה עשרות התחילו בהתחלה. אז זה מתחיל תמיד עם משהו, אבל ניסו להניע תהליך גדול שלא כל כך התרומם. אז זו הייתה אופציה שהייתי אומר, בבדה מתאמת, פוספסה. מי שמתאר את זה מאוד יפה בסיפור, זה סיפור של שי עגנון. מעשה העז. מעשה העז זה מדרש שמופיע ושבית מתאר אדם שזקן שהיה חולה גונח מליבו ורצה להבריא, ואז הבן שלו אמר אני אביא לך חלב עזים שישתה אותו וזה, ואז הוא קשר את העז הזאת, הלך אחרי העז הזאת והביא אותו לאיזה מנהרה, תמיד מנהרה זה לרדת תחת לפני השטח לעולם נסתר, ויצא מאיזשהו מקום, ואז הוא יצא והוא רואה את כל הגנים שם וכל זה, בערב שבת, והוא רואה את האנשים יוצאים החוצה עם בגדים לבנים לתפילה, עשו שם קבלת שבת וכולי, ואז הוא חוזר חזרה, הוא לא חוזר חזרה, הוא נשאר, והעז חוזרת, אבא, הבן כתב לאבא פתק באוזן של העז, שאני פה בארץ ישראל, ותיקח את העז, תלך
תלך איתה, והיא תופיל אותך כמו שהופיל אותי, תגיע לארץ ישראל. ואבא ראה שהאש חוזרת לבד, בלי הבן, והוא אמר, וואו, בטח הבן מת, רג, ואז שהוא שחט את האש, וכשהוא הפשיט את האור שלה, נפל הפתק, ואז הוא ראה, ואז הוא הבין שהוא פספס את ההזדמנות, כי האש המת כבר לא תיקח אותו. אם תקחי את הסיפור של מעשה האש, כל הרקע והרמיזות הם כולם למדרשים של שיר השירים. כולם מדרשים של שיר השירים. כולם. כולם שהם מדרשים של שיר השירים. זה פשוט שווה שיעור, זה לא בשביל עכשיו. אז זה באמת משהו, אז זה באמת הנושא של קבלת שבת, כל האפוף עם הציפייה לגאולה. צריך להבין את הרקע, מתי הפרקים התחברו או התקבלו וכו'. דרך אגב, גם לך דודי לקראת קלה, אז יש כמה לך דודים כאלה, במקרה התקבל זה, היו כמה פיוטים שהוצאו וזה התקבל, היו כמה מתחרים. מעניין שאת הפיוט הזה שרו אחרי 6 פרקים, גמרנו 4, יהיו 5 בפעם הבאה, ויש פרק 6, יש לה מה הפרק 6, על זה נדבר בפעם הבאה. בכל אופן, אז שרו את לחד הודיע או את התחליף שרצו להציע, ואחרי כן שרו את מזמור שיר ליום השבת, זה מה שאורים חלק. בעצם אז מגיעים, ובעצם לפני שאתה מגיע לעיקר, עשו זה טיים אאוט, ושרו לחד הודיע, וגם הפיוט האחר, אבל הוא אותו רעיון, בוא נצא לקראת השבת, ו... אחר כך באמת מביאים את מזמור של יום השבת, כי זה אחרי ששת ימי המעשה, זה מגיע לזה. למה יש הבדל בינינו לבין הספרדים שהם אומרים פרק קוף ואנחנו לא, ואנחנו אומרים לזנות? האמת היא, ההיגיון הטבעי להמשיך את פרק קוף. מה יש אחרי, אנחנו אומרים מצדיקי עד צדיק ט', ומה זה קוף, אחר כך מזמור לתודה. הספרדים ממשיכים את הפרק הבא כחלק מהקובד, ו... לא יודע, לא התקבל המיגג הזה אצלנו, לא יודע למה. יש הזה, כמו שלמשל מזמור, יש מחלוקת בין הרמק לבין הארי, אם ישרים מזמור לדוד, פרק כפתת, כן, זה, עוד נגיע לזה, בואו נשאיר את זה לפעם הבאה, כן, נגיע לזה. זה לספרדים, אז יש את הדג בערב שבת, הפריימה, נכון? אז הם ממילא חריף בחם. אצלנו יש מרק אוף. זה היה צריך לשמר חם. אז זה יעבור. מצאת למי להגיד הסברים כאלה. זה הסבר של הרמב״ם. יאללה. יאללה. היא שאלה שאלה רצינית, אבל על התשובה לשאלה שלה נדבר בשבוע הבא. טוב, אז ערב טוב, להתראות. רואים איזה יופי הפרקים האלה, אנחנו שרים את זה כל שבוע, ולא שמים לב למה שאנחנו עושים, ומה שאנחנו שרים, ומה הרקע וכו', ובזכות הפרקים האלה שאנחנו מרחיבים, אנחנו...